שלום לכם וברוכים הבאים למהדורה נוספת של מכבי חיפה TV בשיתוף אתר חיפה חיפה. אז אחרי שדיברנו על כך שלקבוצה מצפים 4 משחקים בתוך 10 ימים, 2 כבר מאחורינו ועם 2 ניצחונות חשובים מאוד. את הניצחון הראשון קיבלנו ביום חמישי האחרון במסגרת האירופית, כאשר מכבי חיפה אירחה את אייקל ארנקה בקריית אליעזר למחזור הראשון בליגה האירופית. בואו נשמע מה היה לאלישע לוי לומר לנו עם סיום המשחק. אין ספק שהיום הייתה שמחה מיוחדת, בסך הכל הכללי אנחנו חזרנו הביתה, ולאחר תקופה לא טובה הפסדנו באשדוד ואיבדנו נקודות נגד פתח תקווה, מאוד מאוד חשוב לנו להתחיל ברגל ימין את המשחקים בליגה האירופאית, ואני חושב שעשינו את זה. מאוד היה חשוב לנו גם לשחק טוב, מחויבים כפי שהיה בהרבה מאוד דקות. אני חושב שהשחקנים היו מאוד מאוד מחויבים, שחקנו גם כדורגל טוב בחלקים גדולים, מעברים טובים, הרבה מאוד הזדמנויות. בקטע הזה אני חושב שאנחנו צריכים לדעת לסיים יותר טוב. ומהצד השני אני חושב שקצת בדקות הסיום נלחצנו והלכנו קצת אחורנית, אבל זה אפשר להבין את זה כי השחקנים מאוד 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 רצו לנצח. בסופו של דבר לפתוח ברגל ימין, לנצח, זה טוב לביטחון, זה טוב לאוהדים, זה טוב לכולנו, ונקווה לעשות דברים יפים במפעל הזה. השחקן המצטיין שאתם אוהדי מכבי חיפה בחרתם הוא בדף הפייסבוק שלנו הוא הקפטן יניב קטן. ומיום חמישי נעבור ליום ראשון. מכבי חיפה שוב מארחת בקריית אליעזר, והפעם במסגרת המחזור הרביעי של ליגה טווינר את הפועל ראשון לציון. עוד לפני שריקת הפתיחה הצטלמו השחקנים לתמונה קבוצתית עם האוהד איתי אביב, שזכה בתחרות המשפט שלך על חולצת מכבי חיפה עם המילה גרינהאוס. חולצות גרינהאוס המקוריות מהמשחק יוצאו למכירה במהדורה מוגבלת כשהן חתומות על ידי שחקני הקבוצה. כל ההכנסות במכירתן יתרמו לארגון ורייטי המאומץ על ידי מועדון מכבי חיפה. וגם משחק היה לנו אתמול. בדקה חמישית מצא גדיר את המשה ברחבה, אבל האחרון נגח לידיים של אוהד כהן. בדקה 27 דיוויד גומז קיבל כדור ברחבה, ספק הוכשל על ידי שרנו וראה את חכמון מצביע לנקודה הלבנה. בלדות בת לרשת 1-0 להפועל ראשון לציון. בדקה 66 עידן ורד בעט כדור חופשי טוב, אבל ראה את השוער מראשון לציון עודף לקרן. בדקה 71 זה סוף סוף נכנס. כדור קרן של ורד הגיע לפלח שהוריד יפה לאיצי כהן שאיזן 1-1. בדקה 91 המהפך הושלם. מסירה יפה של דגני הגיעה לפלח שבעת פצצה לרשת של כהן, 2-1 למכבי חיפה. עדיין בתוך תוספת הזמן הירוקים יצאו לעוד התקפה, שבסיומה הוא היה ממש הלא מתבלבל, כובש את שערו השישי העונה וקובע 3-1 למכבי חיפה בסיום המשחק. בסיום המשחק שמענו את איצי כהן שכבש את שערו הראשון העונה. כשחזרתי השנה למועדון אחרי 9 שנים שלא הייתי פה, אבל סך הכל זה עוד משחק בליגה, ואני שמח שעזרתי לקבוצה עם הכיבוש השער, שינוי המומנטום, ככה רוח גבית לקבוצה, אני שמח שניצחנו בסוף. עוד רעיונות ותגובות מהמשחק הזה ובכלל מכל משחקי מכבי חיפה תוכלו לראות כל הזמן בערוץ היוטיוב של מכבי חיפה. גם לאחר המשחק מול ראשון לציון, אתם בחרתם בדף הפייסבוק שלנו את השחקן המצטיין שלכם, והפעם בחרתם ברוב קולות בסרי פלח. בין כל הבוחרים בסרי היה גם האוהד רובי ציון, שזוכה בצעיף צמר חדש של מכבי חיפה, מתנת חנות המזכרות של מכבי חיפה בגרנד קניון. אז מזל טוב לסרי, מזל טוב לרובי, וגם אתם, אם אתם רוצים לזכות בפרסים ירוקים, מתנת מכבי חיפה, כנסו לדף הפייסבוק שלנו מיד עם סיום כל משחק, בחרו את השחקן המצטיין שלכם והפרסים כבר בדרך. ביום רביעי הקרוב תתארח מכבי חיפה למשחק ליגה נוסף במסגרת המחזור החמישי בליגה טווינר בסכנין. לאוהדים שמעוניינים לעודד את הקבוצה מקרוב, הסעות יצאו מבניין אגד הישן בשעה 6:30 והמחיר 40 שקלים. פרטים נוספים ניתן למצוא באתר הרשמי של מכבי חיפה.
ביום שבת אגב יש לנו כבר עוד משחק נגד עירוני רמת השרון בקריית אליעזר. אנחנו מסיימים שיהיה בהצלחה נגד סכנין ורמת השרון. מחכים לכם בשבת בקריית אליעזר, להתראות במהדורה הבאה.